היי, מה קורה? בוקר טוב, אני הולכת לראות את הסרט של פאולה רוזנברג שהיא עשתה. אז יש היום הקרנה שהיא עושה לחברים. אז יאללה, let's go! מכירים את זה שיש חנייה כזה על קורקר, ואתם בקפקפים או סנדלים, ואתם הולכים כזה ככה, בשביל שלא ייכנס לכם חול לתוך הסנדל? או מישהו מתקשר אליי. הלו? אוקיי, זה היה המסעדה של היום בערב. מתקשרים לוודא שאנחנו זוכרים את ההזמנה שלנו. כן, היום בערב אני ועידן עושים דייט. ממש משתדלים בזמן האחרון, במיוחד אחרי שנה כזאת שלא היה לנו יותר מדי לאן לצאת ביחד. אז אנחנו משתדלים לעשות הרבה בילויים ביחד. הוצאתי את הטלפון כי רציתי להגיד לכם את השם של הסרט, כמו שאת. זה לא סרט על הפרעות אכילה וגם לא על נשים שמנות. על מה כן? על כולנו, ללא קשר למידת המכנסיים או היקף הזרוע. זה סרט שמדבר על המחיר האכזרי שגובה תרבות שמקדם אידיאל יופי, על ביקורת העצמית, רגשי האשמה, על היחס מהחברה הקרובה והרחוקה. אני בעשר שנים האחרונות, הנושא הזה של דימוי גוף זה נושא שלאט לאט, לא הבנתי את זה ביום אחד, התחלתי את העיסוק שלי בתזונה ובבריאות, והבנתי שבריאות אמיתית היא לא מה אני אוכלת ומתי אני אוכלת או כמה אני אוכלת, היא איך אני מתייחסת קודם כל לעצמי. ולקח לי מלא שנים להבין עם עצמי מה זה אומר, כי זה מסר שלא פשוט להעביר אותו. באנו למסעדה, אנחנו נוסן ים, ופתאום אנחנו מגלים שאנחנו מכירים מלא אנשים פה. מי זה כל האנשים? מה זה כל האנשים? איזה כיף! מה זה כיף? הם כולם פה! כולם פה! אנחנו בדייט שלנו. לא הספקתי להתקן, הלכתי לראות את הסרט היום של פאולה רוזנברג, ולא הספקתי להתקן אתכם בכלל. לסרט קוראים כמו שאת, והוא מושלם. עידן, אתה לא מבין את הסרט טוב. אתה חייב לראות. וואו, כל אחד. כל אחד. איפה אפשר לראות את זה? ביום ראשון, באותו יום שיש את גמר היורו. זה לא. אז אנחנו נקליט. אבל כל מי שלא מתכננת לראות את הכדורגל ביום ראשון, אז בקשת 12 אחרי החדשות, אתם חייבים לראות את זה, נורא חשוב על דימוי גוף. ובעיקר אם אתם, כאילו, לכולם, אבל עוד יותר אם את אימא לבנות, ממש ממש חשוב שנקבל תזכורת על איזה מין מסרים הילדים שלנו מקבלים מאיתנו, אם זה בצורה ישירה או בצורה בעקיפין. וואו, המשקה שלך נורא מתאים לחולצה. כן, וואי, לעשות לך תמונה? אתה נראה בחופש. אני מרגיש בחופש. אתה נראה ככה. עידן קיבל מלא מחמאות על החולצה שלו. איך זה מרגיש? מוזר. אני רוצה להגיד לכם שמהבוקר אפילו טאצ'אפ אחד לא עשיתי לאיפור. אפילו אחד לא. באמת? תראו איך האודם שורד. למרות שכבר הייתי עושה טאצ'אפ אם הייתי יכולה, ולא הבאתי את האודם איתי, אבל שעה 12 בלילה ואני התאפרתי ב... 9 בבוקר. Not bad. CWB. הגוון פרידה. Just saying. אנחנו מחכים למונית, אנחנו הולכים עכשיו לקריוקי. ועידן בשוק, הוא אומר לי, אבל 12 בלילה. מוכר. יאללה, עד שביום שישי, כאילו מחר, בפעם ראשונה, כאילו ever, אין לנו אימונים על הבוקר, אז אנחנו הולכים להתפרע היום. אנחנו נגיע הביתה אפילו אחרי 12:30. וואו. Who knows, אולי משם אפילו נזרום לעוד מסיבה. בואו איך המסיבה, בדיוק. זה נורא מצחיק שאנחנו הולכים לקריוקי. כן. That's how old we are. כן, what the hell. סגרו את הכניסה לנמל לרכבים, אז אנחנו הולכים ברגל. וואו, מלא. ואנחנו על עקבים. גם אני. ואנחנו כל כך עייפים, אבל אנחנו דוחפים את עצמנו. חייבים לצאת, להוכיח לעצמנו שאנחנו לא כאלה זקנים. We can do it. Yeah, I believe in you. עידן נרדם במונית, I'm just saying. No. וואו, עידן, מי אנחנו? מדהים. וואו, כאילו חזרנו אחורה בזמן. ממש. כאילו אין לנו ארבעה ילדים בבית. כאילו אנחנו לא צריכים לקום ב-7 בבוקר. באמת צריך לקום מחר, כי צריך לקחת את ליה לחוג ב-8 בבוקר. טעות. הכי כיף בעולם אבל, ולעידן יש מאהב חדש. לחבר חדש.
כן, עידן בוגד בי עם דרור קונטנטו. נכון. אבל אין לי בעיה, כי אני מאוד אוהבת את דרור, אז אין בעיה, סבבה, זורם. איפה אנחנו היום? ספארי! ספארי! וואו! החלטנו להביא את כולם לספארי, לא היינו פה מלא זמן. אתם הייתם פה בקייטנה, נכון, אבל לפני זה היינו פה כשאריה הייתה תינוקת. ואת היית קטנטנה. מאמי, יש פלמינגו ויש פינגווינים ויש אריות. נכון. קופים? כן. פילים? כן. All the animals! All the animals! Sophia, you want to see the animals? Sophia looks like she's about to fall asleep. Yes, Leah? נכון, ג'ירפה זה חיה מסוכנת. למה? לא. כי יכולה עם הראש שלה להפיל אותנו. אני חושבת שכל חיה ברמת העיקרון יכולה להיות מסוכנת קצת. כן, בני אדם הם האמת הרבה יותר מסוכנים. הבני אדם בעיקר מה שמסוכנים לחיות גם, אם אנחנו נגיד את האמת. מאמי! יאס! לטאה זה חיה מסוכנת? לטאה, נו. פלמינגו. פינגווין. בול בזמן. You don't got a kova? I brought you a kova. Black and white. Black and white, that's right. Look at the zebras. Whoa. Whoa. Guys, look at the zebra. He's scratching his bum on the tree. Whoa. You want to touch the hippo? I don't want to touch the hippo. I want a tusikim. A tusikim. Do you see their tusikim? Oh my god. Wow. That's a big tusik. No got tusik. אנחנו יושבים פה מסתכלים על תוסיקים של היפופוטם. היפופוטם, מה יש להם? טייגר. למה לאמנואל יש מבטא? I want to see a tiger. לא, תן לילד ליהנות, לאן אתה ממהר? סליחה. מה, שילמנו 400 שקל, תן ליהנות. זה בפלו, לא? שמה? שיוצאים? בפלו, יא! מה זה בפלו? לא ידעתי שיש בפלו. זה בפלו? אבל הם קטנים. בפלו מוצרלה. It's like the buffalo bills. You know what the buffalo bills are? If you know, I will be so impressed right now. No. Buffalo bills? Yeah, what are the... Bills like in money? Yeah, what are the buffalo bills? What? Another. The NFL team. The buffalo NFL team. They're called the buffalo bills. מה שאני יודע את זה? I don't know. NFL, מה? Those aren't buffaloes. Are they? זה משהו בין... זה בעיה, תמיד נכון באים לגן חיות ואז פתאום אתה מגלה שאתה באמת לא יודע כלום על חיות. הילדים לא יודעים, אז אתה ממציא. זה דונקי! זה דונקי. מאוד מקווה שלא נפספס את האריות. מה זה נפספסי אותם? הם גרים פה. Mommy, see all the animals. מתה לך שומע, animals. It's really loud. Mommy. עידן, אני קצת מרגישה כמו גננת ועם התיק גב שלי. טוב, התיישבנו לעשות פיקניק, כולם פה עם נשנושים. ועידן, תראו, בגלל זה מזל שהתחתנתי עם מי שהתחתנתי, בובה בניי. כי יש פה מעבררים מסביב, אתם רואים? הנה, מלא. וכשבאנו, אף אחד לא היה דלוק ונורא נורא חם פה. אף אחד שיושב פה לא חשב להדליק אותם בעצמם. אבל עידן בקשי יודע איך לעשות כל דבר. יותר מדי חם פה. אתה כמו מגייבר. עידן זה כמו מגייבר. אנחנו יושבים פה ויש כאן תרנגול שמסתובב פה לידינו. כולם... זה לא קשור לעכשיו. אבל נחמד לשבת ולעשות פיקניק, נכון? בספארי. נכון, אבל מה חם? אז זה היה הפתעה שאני אלך לספארי ואבא גילה הכל. נכון. רוצה לספר להם? כן. אנחנו ראינו את שרון בדרך, ואבא פתח את החלון ושאל אם הם הולכים לספארי, ושמענו את זה. 22 שניות לפני זה אמרתי לעידן בשקט, תיזהר לא להגיד בטעות לילדים לאן הולכים. בקשיז לא יודעים לשמור סודות. מה אתם עושים? אני אוהב את זה. לא, לא תתן את האוכל לרוסטר. זה לא טוב להם. אתה עשו את זה? It's not good for them. No, I didn't. Do you want it to choke on it? No. אם סופיה אוכלת את זה, היא תחלק מזה. לא יודעת, אבל זה לא בריא להם, ואז גם יגיע עורב. לא חשבת על העורבים. מה, זה עם בננה? Are we having fun? Yeah. What animal goes? Roar. A tiger. יש בתוכו במבה? עם במבה בפנים? Excuse me, I think the rooster is trying to take something from our... עגלה. האם אתה יודע שנכון יש לרוסטר בקרבולת זה כזה סקוויצ'י כזה?
זה מלא בחומצה הילורונית. פעם, לפני שהיה חומצה הילורונית סינתטית, היו לוקחים את זה מהתרנגול. אמיתי. זה הדברים שביוטי גורוז מלמדים בגן חיות. חם, התיישבנו פה בצל, הילדים משחקים שם. לא חם, בכלל לא חם. Sophia, that's right. And now we're gonna do Sophia, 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 Sophia. ככה אני מגדלת אותם להרבה אהבה עצמית. היי פייב. יאה. Where's the rooster? Where? There's the rooster. What does he say? Cock-a-doodle-doo. חם. אין פה מספיק צל. Up. What do you see up? The trees. אין ספק שאין פה מספיק צל, ואני הולכת לבדוק בוולוג הקודם שצילמנו כאן, שהיינו פה לפני שנים. יש לי תחושה שאמרתי את אותו דבר גם אז, שאין פה מספיק צל. עידן, מה אתה עושה בטלפון? אני עובד. So what do you want to say? אני לא שותה וודקה, אני לא שותה רדבול, רק ג'ין, טוניק ו... You want to sing tri li li tra la la? Tri li la la. Show me your dress. Show me. Wow, pretty dress. Wow, pretty dress. Yeah, she understands. Look, she understands. Wow, pretty. And where are your pretty shoes? Wow, זה רק אני שאני נורא חיוורת והגבות ממש כאות. זה ככה במציאות או שזה רק במצלמה? וואו! זה בגלל המצלמה? אולי? בגלל התאורה? אני ממש חיוורת במציאות? איזה גבות. אני ממש חיוורת? לא, אי אפשר לראות עכשיו, because it's so dark. אוקיי. אנחנו באוטו, אני כבר עשיתי שעה ברגליים היום בבוקר, ועדן הצטרפה אליי, ועכשיו אנחנו הולכים לוויבי בלאיש, לסטודיו של וויבי, שהוא הולך להלביש אותי לאירוע היום בערב. אני לא אשקר, אני כל כך חיפה, אני מעדיפה לא ללכת. אבל רק בגלל שוויבי הולך להלביש אותי, אני הולכת. אתה יפה כבר יומיים. אני גמורה, גמורה. אתמול רציתי ללכת לישון מוקדם. נכנסתי למיטה, אמרתי ללכת לישון מוקדם. וקיבלתי הודעה ממך ב-12 בלילה. והיה משחק של היורו, ואז היה 1-1. אז לא יכלתי ללכת לישון. יואב לא היה בבית, אז אני הלכתי לישון. אז עידן הלך לראות את זה עם חברים, אבל אני ראיתי את זה לבד, אני, במיטה. מה קשורה? מה לך ולעשות כדורגל? אבל בסוף הלך לפנדלים ונרדמתי ולא ידעתי מי זכה. שמעתי על הפנדלים. אני לא ראיתי מי זכה כי נרדמתי, אבל ידעתי שאיטליה ינצחו. ידעתי. פשוט ידעתי. Why won't you go? Why are we waiting here for so long? Don't people know to do the pango? Pango? In advance, so you don't have to wait. Why is it taking so long? You know what's gonna happen? I know it's gonna happen. I can see it happening. What? It's not gonna open and then I'm gonna have to find my petek and my petek is like somewhere Yo, in here. Find your petek. I found my petek. Get that petek, bro. Take people so long to get out of the canyon. Could you move? See, this is like when I wanna hop. But then I don't want to be rude. Tirza Schweiss, right? Excuse me, I have a fitting. Oh my god. Do you not understand that time is money? Where are my sunglasses? Yeah, get those frames on. Like, what are we talking about? Are we discussing like lifelong stories? I don't have time for your sob story. Why do people not understand? You come in the parking lot, you pay the ticket, and before. You go! You know, you pay the ticket before you reach this point. Before. Do I have to spell it out? Oh my god, and like you work here. Oh, thank you. Now let's just pray that it opens. Yeah, open you that bitch. Open. Open up. Okay, show them. That's how it's done. That's how it's done. You pingo that shit. Pingo that shit. And then you just approach and it just opens. It just opens. You don't need to pay with the ticket. You just pango it. Paying is for peasants. I don't know what paying is.
טוב, אז אני פה מודדת שמלות, ועדן על כל סמלה אומרת כן זה זה, כן זה זה, כן זה זה. בקיצור, היא אוהבת הכל, היא לא באמת תעזור לי להחליט. אבל תראו איזה שמלה יפה, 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 יפה. מהממת. בא לי להיות גלמרס יותר היום. עד שאפשר לדפוק הופעה, אני אדפוק הופעה. לא, אני מבינה, אולי נראה לי זה לא ה, אבל זה יפה. זה מאוד יפה. אבל כאילו, אני יכולה לבוא שזה... הייתי לבוא שזה להשקה, למסעדה, לחתונה, אבל לא לנשף. נראה לי זה זה. אני מרגישה כמו קלה. וואי! אם אתם קלות, תבואו לפה. עדן. מה איתי? שתהי קלה. אני כבר בחרתי. ולירי. זה כאילו, זה שמלה בשביל לעשות את הריקוד של היפה והחיה. מי החיה שלך? השאלה מי היפה פה בסיטי. How you do like the same המוצר, אני עושה כזה לעצמי. תראו מי מאופרת יפה פתאום. אז עדן באה איתי היום בגלל שהיא הייתה המודליסטית שלי, כי משהו שלא סיפרתי לכם שאני עושה זה שאני עושה פרויקט התנדבותי שאני בעצם מלווה קבוצה של נערים ונערות בסיכון של עמותת אלם שנמצאים במעגל הזנות, ואני מלמדת אותם מקצוע להיות מאפרים. והיום עדן הייתה מודליסטית, אז אנחנו עשינו שיעור של מייקאפ והצללות. העיניים ושפתיים לא להתייחס, כי זה רק היה בשביל להשלים אותה, אבל השיעור היום היה על פנים. לא, אני דווקא אוהבת את העיניים שאתה כאילו מחבר. איך היה לך? דווקא כיף. פעם האחרונה שמישהו איפר אותי זה היה לפני איזה 7 שנים. איפרתי אותה ממש כבד. מאוד כבד, בגלל זה נראה כל כך טוב במצלמה. אה, זה נראה טוב במצלמה? כן, רואים, לא? אין מה לעשות, איפור נראה טוב במצלמה. אנחנו בדרך לכיכר המדינה, כי אייל ו... אייל ועידן בקשי ואייל חג'בי תאימו ביניהם סטיילינג. אז אייל הולך לעשות עכשיו סטיילינג לאירוע של היום. לא, זה פיפי. זה נורא מעניין איך זה יהיה. אז אני הולך... וואי, איזה שרירים לידיים. תראו את הסיטואציה, תראו את הסיטואציה. אייל, תעמוד לידו. תעמוד לידו, תראו איזה חמודים. איך יפה לך מחויית, עידן. דיים, סן. עידן הזה סע הביתה, אייל נעלם. אני ועדן נשארנו בחנות, לבד, אין פה מוכרים גם. עכשיו אנחנו סתם עושים שטויות, עכשיו יש פה, זה חנות, אנחנו בבמות. חנות של חליפות של גברים. ובינתיים תראו, מצאתי ז'קט בוורוד. אני הולכת ללבוש את זה בנסיעה שלי לחול. הלו, תורידי. הלו, זה שלי. She feels so fly with the makeup and the jacket. That's right, that's right. השאירו אותנו פה לשמור לכם על החנות. עשינו מסיבת ריקודים. אני מוכנה לאירוע היום. וואו, אני ממש מרגישה כמו קלה. עשיתי איפור של קלה. עשיתי לעצמי את השיער, עשיתי צמה קטנה פה, ואספתי את השיער ככה לצד. אני ממש מקווה שזה יחזיק מעמד. אני אראה לכם את השמלה מהממת של ויבי. רגע, תראו את החתיך הזה. הנה החתן שלי. וואו, אתה ממש חתיך, חתן. הלו. Let's go, מילדי. Is that coffee for me? No. You want coffee? קים באה לעשות לנו בייביסיטר, ואני מחכה לשמוע את התגובה. וואו. מה זה? תראי אותנו, אנחנו חתן וכלה. הגענו לאירוע, ותראו איזה יפה. גם התלבשה בביבי. שתינו. כן, אבל זה כל כך obvious. The black and white and ביבי. And red lips. Ashley. And red lips and nude. And Mimi. It was made to be. קוראים לתערוכה הנשף. ויש כאן עיצובים מכל הזמנים של מעצבים ישראלים שכמובן ביבי מציג, וגם לי גרבנאו שהיא חברה שלנו, וגם אלון לבנה שהיא חברה שלנו. קורה במוזיאון לעיצוב בחולון. יאללה. זה חברה שלי ליקו שעיצבה. איזה מושלם. הבובה על נדנדה. כאילו התקופה זה 1876 עד 1883. תראו איזה מהמם.
בא לי לטעום אחד. ממש, נפה, נפילה. אנחנו באולם המרכזי, נראה לי, יש כאן מלא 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 סמלון שמהמם. זכות עידן אבל הכי חתיך במבנה. אאו, אאו, אאו. נראה לכם טיפה. אבל אני לא אראה לכם הכל כדי שתצטרכו לבוא ולראות בעצמכם. או, איזה יפה. עידן, נכון זה מזכיר את דיור? כן, אתה... נכון. נכון? לא נראה לי שקולטים כמה מהמם בחדר במצלמה, כאילו אתם חייבים לבוא לפה לבד ולראות. לא, זה פיפי ברמות. אוקיי, אנחנו נוסעים, עצרו את התנועה, אז אני ולאה יצאנו להצטלם. הבחור פה ברכב לידינו אומר לאופנוען, אומייגאד, זאת קלה עם האחרת לחופה. כן, אמיתי. הם לא מבינים שאנחנו מאחלים לסלבדור דלי, חכה לנו, אנחנו בדרך אליך. רק עצרו את התנועה. זה מעולה, אבל לב, נכון, בחיים לא חשב שתקבלי ככה תמונות בלב איילון באמצע הלילה. משהו זה... ויבי בלאיש. טוב, הגענו עכשיו לתערוכה השנייה. היום אנחנו עידן. משהו. עידן, אתה שומע? אנחנו בערב מלא תרבות, אומנות ותרבות. אז אנחנו בדיוק מגיעים לקניון ארנה, שיש כאן תערוכה של סלבדור דלי. רוצים לשמוע משהו פיפי באמת שקרה עכשיו? אנחנו הולכים. אתה אומר לך מזל טוב? כן. זה מה שאני אומר לזה, כאילו. משפחה עברה לידינו וצעקו לנו מזל טוב. ואני יש משבילה. זה באמת בחיים עוד לא קרה לי. הגענו לאירוע השקה. וכבר זהו, סיימו, אנחנו היינו תקועים באיילון, כולם כבר הלכו. לא, אין סיכוי שאתה מסוגת על הכל. אנחנו פה, יכולים לראות את כל התערוכה לבד. ממש, I feel like a night at the museum, you know that? מדהים, אבל רגע, אני עוד לא, אני כולי, אני עוד, אני... רגע, אתה מכיר את הסרט, the night in the museum? That's what I feel like. ממש. לך, את מכירה את הסרט לילה במוזיאון? ואנחנו הלכנו בלילה במוזיאון. אבל הגענו. הנה התערוכה עוד פה. תראו, איזה יופי. טוב, בואו נלך מהנות מאומנות. These images were created by Dali for the occasion of the 25th anniversary of the State of Israel. Dali היה תומך במדינת ישראל. וואו! אז בשביל זה מגיע לנו התערוכה. נכון, תבואו לראות. יא! זה כאילו, כן, 12 שבטי ישראל, התמונות. הנה ג'ודה, ג'ודה, השבט שלנו של יהודה ושומרון, כן? ג'ודה, זה שלנו. There is no occupation. היי, אז בוקר אחרי ואני, וואו, כבר עשיתי כל כך הרבה דברים. היה לי אימון בבוקר ושיעור צרפתית. שאני עדיין לומדת. מה זה לומדת? מתרגלת. אני מתרגלת פעם בשבוע צרפתית. הרגע עשיתי ציפורניים, תראו זה יופי. כחול, ורוד, צהוב, ירוק, סגול. I love it. היום זה בגדול יום סידורים לקראת הנסיעה שלי. אני טסה עם אייל ואדם למונקו. הולך להיות הכי כיף בעולם. מלא זמן לא הייתה לי חופשה עם חברים. ואני ממש מתרגשת במיוחד עם אדם ואייל. אז בכלל. אז אני כזה ביום סידורים וסגירות אחרונות. אני צריכה עכשיו ללכת לאסוף שתי סמלות שאני רוצה ללבוש שם. וכזה... כמובן, לסדר את השיער לנסיעה, אתם כבר מכירים אותי, ולעשות שיזוף על כל גוף, אז אלה דברים שאני צריכה לעשות עכשיו, אבל אני גם גוועת מרעב, אז אני קודם אוכל משהו, ויאללה, אני... אתם יודעים מה? אולי פשוט אני אסיים את הוולוג כאן, כי תכלס אני לא עושה שום דבר מעניין היום, ועדיף שאני אספיק לערוך ולהעלות את הסרטון הזה, לפני שאני כבר אהיה בחול, אז נראה לי שאני אגיד לכם פה שאלה, איזה מיותרת אני. אני אוהבת אתכם. תעקבו באינסטגרם ותעקבו גם כאן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי שתראו את הוולוג הבא שלי שיהיה מחול. זהו, I love you guys וניפגש בסרטון הבא.